אני לא חושב שזה נכון לשים שוטרים ולבוש אזרחי ככה ולתת להם רשות לפוצץ ככה מכות רצח. אני בסך הכל בן אדם. לא עשיתי שום דבר. אתה יכול לעזוק איתי אם אתה חושב או איזה משהו, אבל לשבור לי את העצמות, לדרוך עליי ולצחוק ביחד ולתת לי אגרופים ולצחוק, זה הכי משביל שיש בעולם. כך מספר בדמעות חיים מזרחי על תקיפתו אתמול בידי שני בלשי משטרה בשכונת גאולה בירושלים. אני יצאתי להפסקה מהחנות אצלי ופשוט עבר רכב את צבע לבן וסרת איזה טיוטם וראיתי אישה מבועלת וניגשתי לרכב והלכתי לנהג, אמרתי לו תקשיב, פגעת עלה ברכב. לרוע מזלו של חיים, שני הנושאים היו בלשי משטרה והם החליטו לעצור אותו באלימות. ופתאום אני מסתובב, עולה למדרכה, פתאום אני מתחיל לקבל מכות, אגרופים, עוזקים אותי בצורה אלימה שלא הרגשתי אף פעם בחיים שלי. וזה היה ניידת סמויה, אני לא ידעתי בכלל שזה משטרה, הם היו סמויים. רק אחרי זה קלטתי שזה שוטרים. אחרי שהותקף בניידת, נלקח חיים למעצר, שם לטענתו נתקל ביחס לא אנושי. פשוט התעללו בי, לא נתנו לי ללכת לשירותים. פשוט רצחו אותי, ואני צריך לקחת כדורים. אני לא מרגיש טוב, אני אומר לו, יש לי דלקת. לא מעניין אותי, תסבול, וקר לי, ואני כולי ברעידות. היום הובא חיים לדיון הערכת מעצר בחשד לתקיפת שוטר. שופטת בית משפט השלום, עדי ברטל, דחתה את טענות המשטרה, שחררה את חיים ומתחה ביקורת קשה על התנהלות השוטרים. בהמשך הודיעה המחלקה לחקירות שוטרים כי פתחה בבדיקת האירוע. חיים הגיש תלונה. לא רחוק משם, בכיכר השבת, הפגינו אתמול עשרות חרדים קיצוניים נגד בעלי חנויות סלולר. המפגינים פעלו באלימות כלפי בעלי החנויות ואף שיגרו איומים לעברם. המשטרה השתמשה במכתזית לפיזור המפגינים שהפרו את הסדר, אחד מהם נפגע ישירות. המפגינים מבטיחים לדבוק במחאתם עד שיפונו כל חנויות הסלולר בשכונה, והתמונות האלה צפויות לחזור על עצמן. ממשטרת ישראל